בעיקרון. אוקיי, מה עוד שתי אופציות? להשלים עם המציאות. לא, זה כמו אופציה ראשונה. לא, זה לא אותה אופציה. מה זה שלם אופציה ראשונה? זאת אופציה, לא אמרת בזה כלום, נכון? אז מה האופציה השנייה? למצוא למה זה טוב. יפה. מה האופציה השלישית? מה הבא שאתה סובר? לא. טוב, בקיצור ככה, יש שלוש אופציות. טוב, לא משנה, נכון? למצוא למה זה טוב, למצוא למה זה לא משנה. לא. טוב, אני אחדד את זה. בעיקרון שהמציאות נגד רצונך יש לך שלוש אופציות. אחד, להתעלם מזה, דרך אין שכל, תכף נסביר את זה. שתיים, בתוך השכל למצוא את היתרונות היחסיים של זה. שלוש, לשנות את זה. ארבע, לסבול מזה. עכשיו אני אסביר מה זה אומר כל אופציה. מה נסגר? קיבלתי את הטלפון. כמה פעמים אמרת קיבלתי את הטלפון? לא, קיבלתי, זה לא נתפס. כדאי שיש צלצול, אתה רוצה חבות, אז הוא כאילו... נניח, נניח. הלאה, המציאות נגד רצונך. אני אסביר, אני אסביר את השלוש פעם. אופציה אחת, לשנות את זה. בוא ניתן דוגמה, נגיד שאתה הולך במדבר ואתה צמא למים ואין מים. בסדר? נניח. אופציה אחת, לשנות את זה, לך תשתה מים. תיכנס, תקנה, תשתה מים, בסדר? אופציה ראשונה, תשנה את זה. אופציה שנייה אומרת, אל תשנה את זה, תמצא את היתרונות שיש בזה שאתה צמא. אופציה שלישית אומרת, תטיל ספק בהכל, תשאל את עצמך מי אמר שיש הבדל בין צמא ללא צמא, וזהו, ואז אין שאלה. עד כן, הבנו את השלוש אופציות? כן. עכשיו אני אסביר, עכשיו אני אסביר מה המשמעות של כל אופציה, ולמה צריך את שלוש האופציות, ואיזה אופציה הכי עדיפה, וכולי וכולי. אופציה ראשונה אומרת, תשנה, כולם מכירים את האופציה. האופציה שנייה אומרת, תחפש את היתרונות היחסיים שיש בזה. האופציה שלישית אומרת, תלך לעין שכל ואין שאלה. עכשיו תסתכלו. בואו נסביר קודם כל את האופציות. קודם כל יש הבדל בין האופציה של האין שכל לשתי האופציות הנוספות. אם לדוגמה נגיד רע לך ממשהו, בעיקרון אתה יכול לשאול את עצמך, מי אמר, נגיד דוגמה, מרביצים לך? נגיד מרביצים לך. דוגמה, אחד, תריב איתם בחזרה, תברח, שזה נקרא לשנות. שתיים, תמצא את היתרון בזה שמרביצים לך. שלוש, תגיד מי אמר שמרביצים לי. מי אמר שיש הבדל בין מרביצים לי ללא מרביצים לי. זה יותר מדויק. עכשיו, האופציה של מי אמר שמרביצים לי, זה אופציה של נקראת אין שכל. עכשיו, מה היתרון של האופציה הזאת? מה היתרון של האופציה הזאת על שתי הנוספים? שאם אתה תמצא, אם אתה תשנה את המציאות, נגיד לדוגמה שמרביצים לך ואתה תברח, עכשיו יש עדיין חיסרון גם במציאות החדשה. כל דבר יש בו חיסרון. ולכן גם אם אתה תעבור במציאות אחת למציאות אחרת, אתה עדיין נמצא בחיסרון של המציאות החדשה. לדוגמה. עכשיו, דבר נוסף, אוקיי, זה פחות או יותר החיסרון. זאת אומרת שלא משנה מה תעשה, תמיד יהיה לך חיסרון. ולכן, אם מרביצים לך, אז הפתרון הכי טוב, בהיבט מסוים, זה להגיד מי אמר שיש הבדל בין מרביצים לי ללא מרביצים לי. שימו לב, אני לא אומר תגיד אולי לא מרביצים לי, כי גם תגיד אולי לא מרביצים לי, עדיין שכל, ועדיין כי גם תגיד לא מרביצים לי גם בזה שזה חיסרון. ולכן, תגיד מי אמר שיש הבדל בין יש להן, ואז לא תדע כלום וזהו. מה היתרון באופציה הזאת של לשאול האם יש הבדל בין יש להן? היתרון הוא שבעצם אין שום חיסרון. אין שום חיסרון, לא חסר כלום. אם אתה שואל את עצמך, האם יש הבדל בין מרביצים לי ללא מרביצים לי? לא אם זה משנה או לא משנה, אם בכלל יש הבדל בין שתי המצבים, אולי אין הבדל ביניהם. זה נקרא בעצם לגרום לעצמך להיות משוגע, זה נקרא לא לדעת כלום, למחוק לעצמך את התודעה, ואז אין שום חיסרון. זה היתרון של האופציה הזאת, כי אין שום חיסרון. עכשיו, מה החיסרון? אתה אפילו לא צריך לאהוב את המציאות, אתה לא צריך כלום, כאילו, אתה לא צריך לאהוב את המציאות, אתה לא צריך לשנות את המציאות, אתה לא צריך למצוא את היתרונות שבה, אתה לא צריך כלום, פשוט אין שאלה וזהו. למה? כי באופציה של לשנות המציאות צריך להתאמץ לשנות. באופציה של תמצא את היתרונות צריך להתאמץ למצוא את היתרונות. ופה יש לך אופציה שאומרת, תגיד מי אמר שיש הבדל, ואז אין שאלה. בהנחה שאתה צריך לשכנע את עצמך מי אמר שיש הבדל, ואז לא תהיה שאלה. ואז אם אין שאלה, אתה לא צריך להתאמץ למצוא את היתרונות. אתה משכנע את עצמך כאילו? אמרתי, אמר, לא, לא, הכוונה, אם תשאל ברצינות, אז לא תהיה שאלה, ואז אתה לא צריך למצוא את היתרונות, ואתה לא צריך לשנות. מה החיסרון של השיטה הזאת? שהיא גורמת לך לא להיות קיים בעיקרון. ואז יכול להיות שמושלם לך, אבל אתה לא יודע את זה.
אני מושלם לך, לא אכפת לך שאתה לא יודע את זה, כן? אבל בעיקרון, מהצד שלנו, זה חיסרון שאתה לא יודע את זה. עכשיו, אז עוד פעם, אז החיסרון הוא, אז היתרון הוא שאתה לא צריך להתאמץ בכלום, אתה לא צריך להתאמץ לשנות ולא צריך להתאמץ למצוא את הדברים הטובים, אין שאלה וזהו, זה הכל. החיסרון זה שאתה לא קיים. כשאתה לא קיים, זה לא חיסרון, אבל מהצד שלנו זה חיסרון. עכשיו, האופציה השנייה, עכשיו, האופציה הזאת שייכת לאין שכל. יש את האופציה של היש שכל, שבה יש את שתי האופציות הנוספות, של לשנות ושל למצוא את היתרונות. מה האופציה של למצוא את היתרונות? שאתה קיים, ולא לא קיים, ואז אתה אפילו יכול ליהנות, אם תבין שזה טוב, אתה תוכל אפילו ליהנות מזה, ואתה לא צריך לשנות. זה במקום האופציה שלה לשנות, למה לך לשנות? בוא תבין שזה טוב, וסגור את העניין, ואז אתה כבר יכול ליהנות מהמצב הקיים. מה החיסרון של האופציה הזאת? שהיא לא מושלמת. למה היא לא מושלמת? כי נכון שזה טוב, אבל זה גם רע. ואז אתה לא בלב שלם, וכו' וכו' וכו'. אוקיי? יפה, ולכן יש את האופציה השלישית שאומרת, תשנה. מה רע לך זה? תשנה. תצליח לשנות, פתרנו את הבעיה. אתה גם קיים, גם שינית, וזה גם כרצונך. מה החיסרון? שאתה צריך להתאמץ לשנות. כל הזמן. יפה, עכשיו בוא נבין עוד דבר. אבל למה אף אחת מהאופציות בפני עצמה היא לא מספיק טובה לצורך קיום העולם? למה אמרתי לא מספיק טובה? היא לא מספיק טובה לצורך קיום העולם. אני אסביר, מה זאת אומרת? למה כל אחת מהאופציות, אם בן אדם ייקח רק את האופציה הזאת, לא יהיה משחק. לא יהיה משחק, יפה. אם בן אדם כל פעם שיש משהו נגד רצונו, הוא יגיד מי אמר שיש הבדל, יצאת מהמשחק, נגמר. אם בן אדם כל פעם שמשהו נגד רצונו, ימצא את הטוב שבזה, אמר כן על משחק, כי אז נגמר המשחק. אם הכל זה טוב, וזה הכל כרצונך, אז עוד פעם אין משחק. אבל עכשיו שימו לב לעוד משהו. אם בן אדם יגיד, כל פעם שיש משהו נגד רצוני, אני משנה את זה, גם כן לא יהיה משחק. למה? כי לא יש שום דבר שיעמוד עושה. מה? נכון, אני אבל אסביר את זה. מה? לא יש שינויים. למה? אם בן אדם אומר, כל דבר שהוא נגד רצוני, הפתרון שלי זה שאני אשנה אותו. למה אם בן אדם יעשה את זה עד הסוף, לא יהיה, מה? הוא משנה את זה כל הזמן שיהיה לו טוב, לא יהיה בהפך. למה אם בן אדם יגיד, כל דבר שהוא נגד רצוני נשנה אותו? למה אם הוא יעשה את זה עד הסוף, לא יהיה חיים? למה? מי אמר שצריך חיים? נשנה אחרת, אבל, אה? הוא לא יעשה כלום בכלל. למה? אבל לא אומר, אם זה נגד רצוני נשנה. כי בסוף הכל יהיה כרצונו, בהנחה שהכל יהיה כרצונו בסוף. לא. לא, אני אסביר ככה, תראו. להיצמד לאפשרות שאומרת, אם המציאות נגד רצוני אני משנה אותה, להיצמד רק לאפשרות הזאת, המשמעות של זה אומרת ככה, אני לא מוכן להתעלם מבעיות, אני לא מוכן לדון את המציאות לקו זכות, אם משהו נגד רצוני אני משנה אותו. אז זה בעצם אומר, אני לא מוכן לקבל מציאות שיש בה חיסרון. למה? כי בסופו של דבר, מה שאני אומר בעצם, בסופו של דבר, גם כשיש לך בעיה ואתה פועל לשנות המציאות, אתה בעצם פועל לשנות המציאות בגלל שבסופו של דבר אתה מקבל אותה בלי תנאים. כי אם היית אומר, אני לא מוכן לקבל את המציאות בלי תנאים, ואני לא מוכן לדון אותה לקו זכות, ואני לא מוכן להשתמש בעין שכל, אם היית אומר, לא, אני לא מוכן לקבל פה חסרונות, ואם יש חיסרון אני לא אקבל אותו, גם כן לא היית משנה כלום. כי אין שום דבר שאם תעשה אותו לא יהיה בשום חיסרון, אז גם לא תעשה כלום. מה הבנת? הבנתי שאם אני... יש לך שלוש דרכים. אתה אין שכל, הבנו, כאילו אם אין לך שכל, אין כאילו קיום. אם אתה כאילו אומר כל דבר שזה טוב, אם הכל כרצונך, גם אין קיום. אם אתה משנה, אתה אומר לעצמך, אני אשנה כל דבר שכאילו הוא נגד רצוני, אני אשנה. אז מה הבעיה בזה? למה אין קיום? כל דבר הוא נגד רצונך, אתה לא קיים. יפה. והדרך היחידה שלך לשנות דברים, ושאחרי שתשנה אותה, מצוי תהיה כרצונך, זה רק על ידי שאתה משתמש בשתי אלטרנטיבות של למצוא את היתרונות היחסיים, ושל פשוט לא לשפוט את המציאות. איך מה אמרת? האחרון. גם כשהמציאות נגד רצונך ואתה משנה אותה, בסופו של דבר אתה חושב שאתה מאושר כי שינית אותה, אבל זה לא נכון. אתה מרגיש יותר טוב לא רק כי שינית את המציאות, אלא גם כי אתה מקבל אותה בלי תנאים. כי אם היית אומר, לא מקבל את המציאות בלי תנאים, רק משנה אותה, אז לא יכול להיות שהיה משהו כרצונך. אז הכל היה נגד רצונך. כל דבר, יש בו חיסרון. מקבל משהו באופן יחסי, כאילו. שלוש אופציות. אחד, אל תשפוט. אחד, אל תשפוט. שתיים, תמצא את היתרונות היחסיים. שלוש, תשנה. אם אני אומר, אני לא מוכן לקבל בתנאים, לא מוכן לראות יתרונות יחסיים, אז גם לא יעזור לו לשנות. כי כל מה שתשנה, עדיין יהיה עוד חיסרון. כן, ויתרון יחסי. מה? כי מה שתשנה זה גם יהיה משמעות ללשנות.
לשנות, המציאות עוזר, רק בגלל שבסופו של דבר את החיסרון החדש אתה מקבל בלי תנאים. את החיסרון החדש אני מקבל בלי תנאים? כן. משהו שהתפקשש לי פה. החיסרון... תנאים מועדפים. אתה משנה את המציאות, ואתה אומר, אוקיי, אם אני רעב אני אוכל, וזה עושה אותך שבע רצון. זה רק בגלל שאתה פשוט אומר, אוקיי, לאכול זה יותר טוב מרע. כי אם היית מפעיל את השכל עד הסוף, היית מגלה לא נכון, יש בזה גם חסרונות, בלי להיות צבע. בכל דבר בעולם יש חיסרון, בכל דבר בעולם יש חיסרון, נקודה. ואם אתה משנה ממשהו למשהו ואתה פתאום נהיה מרוצה, זה לא רק בגלל ששינית, זה בגלל שקיבלת את החיסרון החדש ולא קיבלת את החיסרון הקודם. בסדר. אז למה קיבלת את החיסרון? אם אתה מקבל את החיסרון הקודם, הבא, אז כבר תקבל את החיסרון הנוכחי. מה ההבדל? שם אתה חושב שזה יותר טוב. למה אתה חושב שזה יותר טוב? כי אתה פשוט מקבל אותו איכשהו בלי תנאים. אם היית מפעיל את השכל, אין מצב שהיית אומר יש פה משהו טוב. אם אתה היית מפעיל את השכל עד הסוף, אומר אני לא מוכן לקבל את המציאות בלי תנאים בשום פנים ואופן, ואני לא מוכן למצוא דברים טובים בדברים רעים, אני רוצה רק את האמת איך שהיא, ואם יש חיסרון, אני ישנה אותו, אז לא היית עושה כלום. כי אין טעם לעשות כלום, כי בכל מקרה אתה נתקע עם חיסרון. אבל סתם דוגמה, אני רעב, נכון? אבל זה כאילו, בסופו של דבר רעב יהיה כאילו מחויב הרבה יותר חזק, אם אני... שעדיף לי נגיד, אוקיי, אני יודע שאם אני אוכל, זה גם, גם זה חיסרון מסוים. אני מקיים את הגוף. או משהו אחר, אני נמצא את החיסרון שלו. אוקיי. אבל זה כואב לי יותר מזה. זה חיסרון וגם זה חיסרון. אבל עכשיו זה כאילו עוצמות של חיסרון. לא מסכים איתך. למה? אתה מרפיל, אתה מרפיל את הסיבה. הסיבה שאתה חושב שלהיות שבע זה יותר טוב ולהיות רעב, זה בגלל שאתה באופן בלתי מודע מפעיל את האופציה שאומרת לדון לקו זכות. כי אם לא היית דן לקו זכות, לא היית חושב ש... את המציאות לקו זכות, לא היית חושב ששבע זה יותר טוב מרעב. היית אומר, לא נכון, שניהם גורים באותו מידה. או טובים באותו מידה. מה זה... לדון לקו זכות? מה? לדון לקו זכות, הכוונה למצוא את היתרונות. פשוט התרגלת למצוא את... להסתכל על הטוב שיש בלהיות שבע. אבל אם היית אומר, אני מתחיל מ-0, עכשיו אני בודק הכל עד הסוף, היית מגלה שלהיות שבע זה גרוע בדיוק כמו להיות רעב. תראו, היא נגיד בחורה שהיא כל כך אופטימית, כל כך רואה את חצי הכוס המלאה, והיא כל כך כבר משוכנעת שזה טוב להיות שבע, שהיא כבר אומרת, למה זה גרוע? וזה נקרא שכנוע עצמי שהצליח. אבל אם היית מתחילה מ-0, מ-0 בודקת, לא מאמינה לשום דבר, רק בודקת ניטרלי לגמרי, להיות שבע זה גרוע כמו להיות רעב. ואם עקב יש פה שריפה? אותו דבר, ולהישרף זה גרוע כמו להינצל, אותו דבר. אבל הגוף עצמו כאילו בועל, סתם, ברור שאני יכול להוכיח את זה, אבל לא בא לי עכשיו. אני אומר בעיקרון, זה החוק, בכל דבר יש חיסרון, ואם תפעיל את השכל עד הסוף, תראה שהחסרונות שווים, והסיבה שאני אראה לך שיש דברים יותר טובים ורעים, ואתה אפילו מנסה לעבור אליהם, זה בגלל שאת אלה אתה פשוט דן לקו זכות. אבל אם היית אומר, לא, אני יותר לא דן לקו זכות המציאות, ואני לא מוכן לקבל משום חיסרון, ואני לא מוכן לא לשפוט את המציאות, גם לא היית עושה שום דבר. כי היית מגיע למסקנה וואלה, אז תמיד יש חיסרון. אבל אני כן הגעתי עם הסכנה שאתה מדיד, שבכל דבר יהיה חיסרון, יחסי. הרי בכל דבר יהיה חיסרון. לא, אתה לא הבנת את זה, אבל לא באותו מידה. אתה אומר שכאילו הכל יהיה שווה. כאילו, החיסרון הזה והחיסרון ההוא זה אותו חיסרון. והיתרון הזה והיתרון ההוא אותו יתרון. אני אומר שאתה לא מבין את זה. אבל איך זה יחסי? יפה, אתה אומר נכון שבלהיות שבע יש חיסרון, אבל זה לא גרוע כמו להיות רעב. נכון. ואני אומר שזה רק בגלל שאתה מיישם את האופציה של לקבל בית נעים. עכשיו, אם אתה מבין איך המוח שלך עובד, אז אתה אומר, אוקיי, אם בכל מקרה אחרי שאני אהיה שבע, אני עדיין צריך לדון את המציאות לקו זכות, אז אני כבר יכול גם לדון אותה לקו זכות כשאני רעב. אם היית יודע שלא משנה איך צועב את הגלגל, כדי להיות מרוצה אתה צריך לוותר על משהו, אז אתה אומר, אוקיי, אז אפשר כבר להיות מרוצה עכשיו. אני בזה אני מסכים איתך, לא צריך כלום כדי להיות מרוצה. אתה חושב שאתה מרוצה, זה גדול. זה נשמע טיפשי, אבל זה כן... טוב, זה הבנו את זה? גרוע שלו שאלה, מה השאלה? לגבי הנקודה שלו. מה הבנת אתה? תסביר, מה הבנת? זה איזה עניין.
בעניין העניוני, בעניין העקרוני. מה הבנת? בעניין העקרוני ש... כן. ללא שלושת ההתייחסויות לחיים, החיים לא קיימים. ללא שלושת ההתייחסויות? ללא שלושת האפשריות להתייחס להתנגדות של המציאות, לרצון. כל אחת מהאפשרויות, אני נתתי שלוש אופציות, נכון, ואני אתן שכל אחת מהאופציות, אם אתה תלך עד סופה, לא יהיה משחק. נכון. העיקר היה בשלישי, איך להבין. כשלישי קשה לאנשים להבין אותו, כי אנשים מבינים שאם יקבלו את המצוא בלי תנאים, הוא יראו רק את הטוב, לא יהיה משחק. אבל אני אומר, שגם אם אתה תלך על האופציה של לשנות המציאות, ורק על האופציה הזאת, גם לא יהיה משחק. כי... זה פחות הבנתי. כן, זה גם אני. כי אתה אף פעם לא תוכל לעצור בשום מקום, כי אתה לא יכול לקבל שום חיסרון. הדרך שלך להתנה, התנה, התנה ממקום למקום, רק אתה אומר, טוב, אני אנוע ואני אנוח שם. כן. יפה, כי אם היית אומר, אני... כי אתה תראה איך המוח עובד, איך המוח עובד, משהו רע לך, אתה אומר, טוב, אני רוצה לעבור למצב הזה. אז אתה מנסה לעבור למצב הזה. עכשיו אם היית אומר, אין, אני לא מקבל חסרונות ולא מוכן לדעו לקו זכות, אז לא יכול להיות שתגיד, אני רוצה לעבור למצב הזה. כי בכל מצב יש חיסרון, ומאחר שבכל מצב יש חיסרון, אז אתה לא יכול להגיד שאתה רואה איזשהו מצב, אז איך תנוע מפה לשם? כדי להגיד, אני רוצה לעבור מפה לפה, אני צריך לחשוב, אוקיי, ופה אני עוצר. ואם אני אגיד, רגע, אבל יש פה חיסרון, אז מה, אתה תגיד, טוב, לא משנה. אין, לא משנה, אמרנו שנגמר. לא אומרים, לא מקבלים אותם, לא מקבלים אותם לתנאים, ולא דנים לקו זכות. אין, לא משנה. נכון שיש שם חיסרון? אז אתה לא יכול גם לעמוד שם, אתה לא יכול לעצור בשום מקום. אז אתה צריך להמשיך לחפש נקודה שבה כשתהיה, שבה כשתהיה, לא יהיה שום חיסרון. אבל אין נקודה כזאת, צריך לעשות במשחק. אבל אדם מודע שיש חיסרון, לא מנשת... הרי אדם שרעב, הוא לא חושב שהוא מסבע, אז הוא מקבל את המציאות כמו שהיא. לא יהיה לו עוד דבר רעים. הוא אופן יחסי, יש יותר טוב, לא? זה שאתה הולך לאכול, זה שקלול של כמה דברים. אחד, שאתה חושב ששם יהיה יותר טוב ואתה משנה. שתיים, שאתה אומר ש... אוקיי, למרות ששם... לא אופן מוחלט. ואיך אתה מוכן לקבל את זה, אבל שיהיה רק באופן יחסי יותר טוב. מה, אתה נתן למציאות לקו זכות? מה זה באופן יחסי? צריך מושלם. הוא אמר לך, אין, לא דנים אותו לקו זכות. אם היית אומר, אני לא מוכן יותר לדון לקו זכות, זאת אומרת, לא מוכן יותר לראות יתרונות יחסיים. אין יחסי, אין דבר כזה יתרונות יחסיים. רוצה מושלם. ואין דבר כזה לא לשפוט המציאות. אין דבר כזה. חיסרון משנים, אז אין אפשרות לעבור לשום מצב, כי בכל מצב יש חיסרון, אז שום מצב אי אפשר להגיע אליו. מה שקשה לך אולי, זה קשה לך לדמיין מציאות שבה אתה בכלל לא מקבל בלי תנאים ושבה אתה בכלל לא יודע לכם זכות. אם אתה תדמיין שאני יותר לא שום דבר, אני לא מוצא את יתרונות היחסיים שלו. מבחינתי חיסרון, אני משנה. נגיד, אתן דוגמה, אתה אומר לעצמך, אין דבר כזה טוב שאני מקבל את המציאות בלי תנאים. נגיד, כטסט. תעשה טסט כזה, מעכשיו אני מקבל את המציאות בלי תנאים. מה יקרה, טיק טק, אתה תבין שאתה לא עושה כלום.